רציתי לספר לכם שאני באופן רשמי צמחונית. סבא, למה אתה מגיב בצורה כזאת? היא אומרת שהיא צמחונית. צמחונית? וואו. מה זה אומר עכשיו? שאת לא אוכלת כלום. יש לי מלא חול, אוקיי? אני פשוט כבר לא אוהבת את הטעם של בשר. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת זה לא טעים לך? אתה לא חושב שאתה טיפה מגזים? אני מנסה להבין, אני באמת מנסה להבין מי גרם לך להיות צמחונית? מי גרם לך להיות צמחונית? אני באמת לא מבינה למה אתה עושה מזה כזה סיפור. אפשר לחשוב מה כבר סיפרתי לך, מה אמרתי? אני יודע מי הכניס לך את השטויות האלה או לא, זה בגלל שאת גדלתי בהורים שלך. אתם לא נתנו לך לאכול בשר כמו שצריך הרי, נכון? כי אם התגלה איתי הייתי יודעת מה זה סטייק טוב, מה זה תרנגול, מה זה ברווז. כל החיות הייתי מכיר לך, כל מה שצריך, כשר, לא כשר, זה, אל תבחרי כבר בעצמך. הייתי צריך להביא אותך איתי לברזיל.